שלום. אתם יודעים מה השעבוד הכי גדול שיכול להיות לאדם? זה השעבוד לעצמו. כן. דוגמה, אדם שישן פעם סם. הוא יכול להשתחרר מזה. היו הרבה שהשתחררו. אבל אדם שהפך להיות מכור, אז יש שלבים שהוא כבר לא יכול לצאת. כל באיה לא ישובון. הוא כל כך מכור שהוא לא מסוגל לצאת. אבל לא רק לסם, כי אדם יכול להיות מכור לכעס. הוא לא יכול לצאת מזה. או התמכרות לקלפים. אני ראיתי אנשים שהתמכרו לקלפים, הם פשוט בהתחלה עוד היו יכולים עוד לצאת. בשלב מסוים הם איבדו רכוש, איבדו את הבית, איבדו את הכל, איבדו את המשפחה, איבדו את הילדים. זה נשמע הזוי. אתה אומר לבן אדם, חביבי, אתה רואה לאיפה אתה מדרדר? הוא אומר, אני רואה, נוצף, הוא לא יכול. הוא התמכר. זה מציאות שבה אנשים צריכים לדעת מראש. אדם יכול לוותר ליצרו, זה כתוב כאבות העגלה חטאה. בשלב מסוים אתה עוד יכול לנתק אותה, אחר כך הפכת להיות כמו חבל אבות שאתה לא יכול לנתק אותו בכלל. זה הסיפור של פרעה. פרעה, בהתחלה עוד היה לו בחירה חופשית. בהתחלה עוד יכול לומר, כן, אעשה רע, לא אעשה רע, אנצל את כוחי, לא אנצל את כוחי. אבל בשלב מסוים, זה כבר לא בידיים שלו. כבר לא מסוגל. הוא אומר השם הצדיק, אבל הוא ממשיך. התעקש לו להוציא את ישראל ממצרים. הוא אומר לעם ישראל, קומו צאו מתוך עמי, אתם צדיקים, אתם ישרים, אתם תהיה הכל בסדר. משחרר אותם, משתחווה להם, קומו צאו. שבוע אחרי זה הוא רודף אחריהם. הוא יודע את האמת, אבל הוא מכור לעריצות שלו. כן, יש מכורים לעריצות, יש מכורים לכבוד. לא יכולים לחיות בלי כבוד. יש מכורים לאוכל טעים. הוא מפונק, הוא לא יכול בלי. יש סיפור בגמרא על אדם אחד שהיה כל כך מפונק שבא פעם לבקש צדקה. כי מרוב פינוק התדלדל מנכסיו, אבל הוא לא יכול לאכול דייסה, הוא לא יכול לאכול אוכל רגיל, הוא צריך לאכול מעדנים. הוא בא למישהו, לאחד מחכמי ישראל, אמר, אני רעב, הוא אומר, בבקשה, בוא תאכל איתי. נתן לו לאכול אוכל פשוט, הוא אכל, ומת. כי הוא הפך את עצמו להיות עבד. אדם צריך לדעת להיות בן חורים. זה התפקיד שלנו. כל ליל הסדר אנחנו אומרים לעצמנו, אנחנו בני חורים. בני חורים לא רק משעבוד חיצוני, אלא גם משעבוד פנימי. כן, אומר הרמב״ם, הסיפור של פרעה הוא לא רק סיפור של פרעה. ככה סיפור של סיחון ואוג, סיפור של, כן, עמי כנען, שבעה עממים, הם היו מכורים, פשוט מכורים. וזה ממש המראה, תמונת מראה לחיים שלנו. שעם ישראל אומר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, תיזהר לך, אל תהפוך את עצמך לעבד. יש הרבה הלכות שנועדו לעזור לאדם להימנע מלהיות עבד. אבל בסוף, ההלכות הן מכוונות, ההחלטה היא שלך. אתה בן חורין.